אהלן, חברים. איפה אתה, אחמד? אהלן, אחי, אתה לא פרייר. ממשיכים מתיח. היום אנחנו נדבר על ביטון, משקופים, משקוף פלדה של דלת חוץ. דלת חוץ. אנשים לא לוקחים את זה בחשבון. כן. וחשוב, תשימו לב, אם אתם קונים דלת פלדה חיצונית. נדבר על חיצונית. מקבלים משקוף פלדה. נכון. ויש דלתות, מחבר אותם. ויוצא. ויוצא. אתה צריך לעשות לו יציקה. בדיוק. מפני היציקה צריך תפסנות. נכון. זה בכל גובה של 60 או 80, זה לא משנה. צריך לעשות קרש שלא יצא הביטון, לשים קרש מבחוץ. לקבע כדי שלא יזוז מילימטר. שלא יזוז מילימטר, משתי הצדדים. ולשים סטופר שלא יפתח הדלת. בדיוק, המעצור כדי שלא יתנפח. מעצור. ולשים לו קרש גם. בדיוק. לשים לו תפסנות חיצונית לכל האורך שיכל לעלות. לגמרי, שימו לב שגם ערכנו את המשקוף. כאילו, סולם. תסתכלו בתיאור של הסרטון, יש לכם קישור לחומר שם. שהוא כמו גומי, אחרי זה מקלפים אותו. אחרי זה, הנה, לראות סתם דוגמה נתן להם. הנה. בדיוק. אחרי זה אתה מוציא, זה בסוף. בסוף, בסוף. אחרי הכל, כל הזמן לעשות לו ניקיון. פח עולה אולי קצת יקר, 350, 400 שקל, אבל שווה כל שקל. שווה כל שקל. הביטון של המשקוף הזה, בדרך כלל עולה בין 800 ל-1,000 שקל ביטון של משקוף. נכון. קחו את זה בחשבון. אנחנו פה סגרנו שאחמד יעשה לנו את הביטון, אבל זה יכול להיות כל פועל אחר שיכול בטן. זה לא כן. משנה. מקצוען, כן, הכל בסדר, תדריך אותו, הוא יעשה כל היציקת. בדיוק. יש לנו יציקת סום סום זוף זוף, שתבין. זה בעצם לוקחים סום סום, סום סום חול ומלט. ומלט. אוקיי, ויש פועל שמחזיר. גם לשים אותו כוס אחד, זה ביג'יבונד. ביג'יבונד. כן, שיהיה חזק. כן. מגניב, טוב אחמד, תודה. יאללה חברים, ביי. ביי. I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without you.